אליזה עברה לבית הזה כמעט לבד. 73, 74, בעצם 74, בינואר 74. מלחמה הייתה באוקטובר. בסדר, אני הגעתי ליחיעם עם גרעין קטן מאוד שהגיע מהשומר הצעיר מוונצואלה, שבו היו באותו זמן דני אשכנזי, שר הצור שהיא חברת יחיעם, ודיאנה, אחת שהייתה חברה ביחיעם. אנחנו באנו בתור גרעין, קבוצה ראשונה של גרעין קצת יותר גדול שהיה אמור להגיע מ... ונצואלה מהתנועה ולהשלים את יחיעם. הגענו בתחילת 1963. אנחנו עשינו, יצאנו מוונצואלה באונייה, בהפלגה, והגענו דרך אירופה ליחיעם. הגענו בדיוק בתקופת ביניים, שאולי שבוע אחרי שהבנים לגרעין ניר עוז א', מה שנקרא, התגייסו לטירונות. מי שקיבל אותנו מבחינת גרעין אלה היו הבנות של ניר עוז. אלה היו האנשים הראשונים שאיתם הם צריכים להיות קשורים מבחינה חברתית ביחיעם. לא סיפרתי שהאיש הראשון שקיבל את פניי ביום השני היה וילי, והוא תפקידו היה לצלם אותי, אותנו, לצלם אותנו לתעודת זהות. ואני זוכר שהוא צילם אותי בדיוק ליד הדרקון, ככה קראו לזה, הדרקון שהיה מעל בית קגן עליון. מעל בית קגן עליון היה דרקון שחור, ולא יודע מאיזושהי סיבה שם וילי לקח אותנו לצילומים. כיוון שאני מתוך הקבוצה, דני גם, אבל אני ידעתי עברית, החלטתי בעצמי על האפשרות הטובה או רעיון טוב להתחיל להכיר את האנשים, כי כשהגענו לכאן לא ידענו מי נגד מי, מי הם האנשים שנמצאים כאן, באופן מוחלט לא, רק ידענו שיש כאן קובנים. ופתאום גיליתי שיש כאן קבוצה גדולה של אנשים הונגרים, וכיוון שהמוצא שלי הוא הונגרי, טרנסילבני, מטרנסילבניה, אבל המשפחה דוברי הונגרית. ידעתי ביטויים שונים, והצליל של השפה לא היה עזר לי, למרות שלא ידעתי לדבר. הדבר הזה היה לי לעזר רב, נאמר. גם אנשים, הייתה להם מעין התלהבות או סקרנות לשמוע מי שבא ממוצא הונגרי ויליד הארץ ובא לקיבוץ מדרום אמריקה. ואני עשיתי פחות או יותר קו פעולה. בהתחלה חשבתי שיהיה לי מאוד קשה, אבל ברור שהוא די קל, לפחות באותה תקופה היה,
הרגשה שהיום זה פחות הולך. כמובן, כל מי שהזמין אותי, שפתחתי אותו בשיחה והזמין אותי לשתות קפה בבית אחר הצהריים, מה שנקרא בהקמה, באתי אליו. וגם כאלה שלא הזמינו אותי, אני יזמתי, כלומר, הזמנה, או שאלתי אם אפשר לבוא ולדבר ולהתעניין ולהכיר, וכמובן שכולם הזמינו אותי בשמחה. והסיכום של זה היה שביקרתי במרבית חדרי החברים, ויצא לי לשמוע ולשוחח עם כמעט כל אחד מהחברים בתקופה זו או אחרת במשך החודשים הראשונים להיקלטותי, וזה עזר לי מאוד להכיר את האנשים, להתחיל להבין את המערכת, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חברתית, ומבעיות שונות. בוא נחזור לסיכום של זה, אמרת, והסיכום של זה. אז תסכם איכשהו את העניין הזה. הייתה לי הרגשה מאוד טובה שאנשים פתוחים. הייתה לי הרגשה טובה, פתוחים לשמוע אותי ופתוחים קצת להסביר על עצמם ועל הקיבוץ. הייתה לי הרגשה מבחינה זאת טובה שיכולתי גם להעביר את חלק מתוכן השיחות האלה לחברים שלי, שלא היה להם מושג ואולי היו פחות פתוחים באותו זמן לשוחח עם חברים שונים בגילאים שונים. אוקיי. וזה מאוד עזר לי להיקלט כמובן. טוב, אז בואו נעבור לשאלה השנייה. אתה אמרת לקטע של החוגים העניין הזה שהבילוי לא במקום, כן. אחד הדברים שלא חשבתי עליהם, אחד הדברים, אחד הנושאים שלא חשבתי עליהם כשהגעתי לקיבוץ, היה הריחוק. אחד הדברים שלא חשבתי עליהם כשהגעתי לקיבוץ, כן, אחד הנושאים שלא חשבתי עליהם בזמן העלייה או כשהגעתי לקיבוץ, היה הריחוק של יחיעה מהמרכז, והקושי להתארגן לצאת מהקיבוץ במידה ויש צורך. אפילו לדודים שלי בעברון הייתה לי הרגשה שקשה לצאת. גם כל התפיסה שיש רק פעמיים ביום אוטובוס או כזה הייתה לי די מוזרה. ומצד שני חשבתי על מה אני אעשה בזמני החופשי אחרי העבודה, ורציתי לעשות הרבה מאוד דברים. התברר לי שיש קהל נרחב, אפשרויות רחבות לעסוק בחוגים שונים בקיבוץ שהיו נחלת הכלל והרבה אנשים השתמשו בהם, עסקו בהם, חוגים מאוד שונים שבמידה ו חבר רוצה באופן כללי לעסוק בכל הדברים. במידה וחבר רוצה לעסוק בהם, איך אומרים, זמן יהיה חסר לו, לא עיסוקים. עיסוקים כגון חוג לצילום וחוג לדרמה וספורט, ונושאים שקוראים לתרבות, נושאים של ידיעת הארץ, טיולים בסביבה. וזה דברים שהם כל מיני דברים. ונושאים כאלה שעניינו אותי, ובעצם תמיד היה חסר לי הזמן באותן תקופות. ופשוט היום התמלא בדברים מעניינים, ותמיד היה חסר זמן לעשות עוד דברים ועוד דברים. הרגשת שזה כיסה על כן, הרגשתי כן. הרגשתי שזה כיסה על חוסר האפשרות לצאת, או חוסר האפשרות להיות קשור באנשים אחרים, לא מהקיבוץ.
נכנסתי נאמר לחיי הקיבוץ ביום יום באופן החיובי שבדבר. היו כמה שינויים בעלי משמעות בחיי הקיבוץ כקיבוץ. אחד מהם שנגע גם לך היה בעצם כשהקימו את המפעל, והיה בקיבוץ תהליך של מעבר מלהיות יישוב חקלאי בלבד ללהיות יישוב שיש בו גם תעשייה. כשהגעתי לקיבוץ כמובן תפס אותי רכז ועדת עבודה ואמר לי, אתה נראה לנו בחור בסדר, בחור בריא, אנחנו צריכים שתעבוד בבננות. אמרתי בסדר, כמו שאחרים אמרו בסדר, ומאז נקלטתי בענף הבננות. מיד בהתחלה הבנתי שזה ענף שאז נחשב למרכזי ביותר, לרווחי ביותר ולהענף ביחיים. וכמובן ששמחתי להימנות עליו. היו משברים שונים, אני זוכר נדמה לי שגם למורחי קרה משהו דומה, רק הוא עבר לענף אחר. בכל אופן, אני ראיתי את זה כזכות וכחובה שלי לעבוד ולתרום בענף הזה, וכמובן שהייתי מתגייס לכל גיוס בשבת שהיו צריכים, גם אם לא ביקשו אותי באופן מפורש. וכשהקימו את המפעל, כשדיברו על המפעל, אז אחר כחצי שנה פנו אליי שאני אצטרף למפעל. ופשוט לאחר מחשבה ושיקולים החלטתי שאני לא מצטרף. מצד אחד ראיתי בזה חשיבות גדולה לעבוד בחקלאות. גם הקיבוץ נתפס אצלי כמקום חקלאי, כענף חקלאי, כענף שמקדם ומשמר חקלאות. ומצד שני, חשתי שאני בוגד בצוות, בוגד בענף. כמובן אמרו לי בענף, ביקשו שאני לא אצא, אבל חשתי מין שאם אני אעשה את זה, תהיה מעין בגידה. לא ראיתי את התעשייה כמשהו שאני מעוניין לעבוד בו, ומשהו שמעניין אותי שיהיה בקיבוץ בתור קורח או צורך. לאט לאט ראיתי שאנשים בכל זאת עוברים למפעל, ולאחר עוד כשנה וחצי שהתלבטתי עם עצמי ורקתי מעמד וראיתי שיהיה אפשר לעשות את זה ואני אתגבר, אז החלטתי שאני מנסה ועובר למה שנקרא אז מעדני אוף, למפעל. היה בזה באמת איזה שינוי במרקם הכללי של הקיבוץ, העובדה שנכנסה תעשייה למקום שהוא בטבורו מחובר לאדמה ולחקלאות? היה בזה איזה... אני חושב שהיה שינוי עצום, שינוי גדול. אני מאלה שהבנתי שמבחינת ההכנסות, ההכנסות של החיים יגדלו מאוד... במידה ונקיים מפעל על רמה ומפעל שיצדיק את העניין. הרבה חברים היו מאוד סקפטיים, הרבה חברים חשבו שזה יהיה מפעל שיעבדו בו מעט אנשים ולא יצדיק, והיו חברים שנאמר עד היום לא כל כך סולחים לקיבוץ שהקים מפעל מסוג זה, מפעל של מזון, שבו להבדיל מהלכלוך או מהבוץ או מהזבל שהיו בבננות, פה יש לכלוך ו... לא זבל, אבל לכלוך וגועל נפש לגבי מספר אנשים מסוג אחר. כאשר מפרקים בשר ומתעסקים עם בשר ועם דברים שונים. היו נשים שלדעתי לא התגברו על זה עד היום, והיו נשים שטענו שהם אינם יכולים לעבוד במקום סגור. אני גם כן אוהב את השמש ולעבוד בחוץ, אבל מודדתי עם זה ואיך אומרים, טענתי שזה דבר שאפשר להתרגל אליו. דבר נוסף שהיה קשה מאוד לאנשים זה מעבר לרעשים עצומים ושונים,
מהאוויר הפתוח וה... האוויר הטוב ואולי לפעמים ציוץ הציפורים למקום סגור ועם רעשים של מכונות. אדם, עוד שינוי שלא מעט חברים מציינים אותו כמאוד משמעותי באיכות החיים, לא רמת, למרות שזה בעצם רמת, אבל באיכות האמיתית של החיים, היה הכנסת הטלפונים הפרטיים לכל חדר. גם אתה חושב? כן, אני בהחלט חושב ככה. אני מגדיר את עצמי, למרות שאני לא מדבר על זה, או לא דיברתי על זה הרבה עם אנשים, ולא פניתי למזכירות או למוסדות לטיפול בבעיה הזאת הרבה פעמים, אני חושב שאני מאוד סבלתי, והיה לי מאוד קשה, הניתוק המוחלט מהבית, הניתוק מהחוץ, וחוסר האפשרות להתקשר טלפונית. אדם, אתה חייב להגדיר את זה יותר טוב, כי אתה, ברור למה אתה מתכוון, אבל אמרת הניתוק מהבית, הניתוק מהחוץ, וזה יוצר איזה, תגדיר את העניין של ניתוק מבית. איך אומרים, החלטתי שאני בא לקיבוץ ואני עוזב את המשפחה ואת הבית. לא רק שאני עוזב אותם, אלא הם נמצאים במקום מאוד רחוק, מאוד מרוחק, והיה לי ברור שלא אוכל לבקר אותם. היה לי ברור שהקשר יהיה כמובן הרבה קשר של מכתבים, אבל הייתי רגיל שקשר טלפוני הוא קשר, הוא קשר שיכול להיות יומיומי, הוא יכול להיות קשר רגיל. ופתאום נקלטתי למצב שאני מגיע למקום שאין את הקשר הטלפוני, אין לי אפשרות. מעבר לזה, וזאת איזושהי טענה, הייתה לי הרגשה שהאנשים כאן, חברים, אינם מחשיבים את הנושא הזה בצורה שאני מחשיב, ובוודאי לא שמזלזלים, אבל לא מעריכים שזה דבר שהוא לא קיומי, אבל שהוא מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב, ושצריך לקיים את הקשר הבסיסי עם המשפחה. ועד היום אני טוען שהקיבוץ לא התפנה לעסוק בזה ולא הקדיש מספיק מחשבה לעזור לי ולקבוצה גדולה של חברים. היו אז מעל 100 חברים. שהיו זקוקים לאותם דברים, ולא נתנו לנו את ההרגשה הטובה הזאת, את ההרגשה שאפשר, שזה דברים שלגבינו הם צורך. איך היית בכל זאת מתקשר אז להורים? מה היו תנאי בעיקר במכתבים, ואחת למספר חודשים, הייתי דרך קרובים בארץ מתקשר להורים. מהקיבוץ לא טלפנת להורים בכלל? לא, מהקיבוץ לא טלפנתי להורים בכלל. אולי הם טלפנו, כן, הם טלפנו, השיטה הייתה שהם טלפנים לחדר האוכל, מישהו קולט שם את השיחה, ואז רץ לקרוא, ואו באותו, תוך 5 דקות אני מגיע, או שקובעים שעה, קובעים כעבור חצי שעה או שעה, שאז יש איזשהו קשר טלפוני. אם אני יכול להגיד קוריוז, הייתה פעם, היה איזה קוריוז, היה כאן חבר שקוראים לו, כולם זוכרים אולי, או הרבה זוכרים, איזי דוכנר, איזי. ערב אחד בשיחת קיבוץ בשבת, כל שבת הייתה מתקיימת שיחת קיבוץ. הייתה שיחת קיבוץ, כולם היו מכונסים בחדר האוכל, ואז פתאום צלצל הטלפון. ומישהו רץ לטלפון, ולהשתיק את הטלפון יותר, לדעת מה זה, כי זה מפריע לשיחת קיבוץ, ואז קראו לאיזי. ואני זוכר את זה כמו עד היום, אני קצת...
להמתין שנייה, תחבר או משהו. ואז אני זוכר פתאום באמצע השיחה, באמצע הדיבור, איזי הלך לטלפון ופתאום אני שומע משהו כמו צעקה. מאמי! משהו כזה. אז אני זוכר, אני התרגשתי אז, אני חושב שאני מתרגש גם עכשיו, אבל בוודאי שכיניתי בו, אבל הייתה לי הרגשה שהנה, זה העניין. וכשהגיעו הטלפונים... וכשהגיעו הטלפונים, כמובן, הייתה שמחה אדירה, ופתאום מין שחרור, מין אבן נגולה מהלב, וכמובן שמאז היה קשר, והיה אחד הדברים שמאוד שמחתי עליהם, ו... עד היום. כן, יש עוד נושא אחד, אדם, קיבלת טלוויזיה, מתנה לחתונה. בסדר, אני התחתנתי עם אליזה, והיא אמנם הייתה בשומר הצעיר, והייתה מדריכה בשומר הצעיר, אבל ה... ההרגשה שלה והידיעה שלה, שלה והידיעה של משפחתה על מה שקורה בקיבוץ הייתה מועטה מאוד. ואנחנו התחתנו במסגרת של 9 חתונות המפורסמת, ואחד מהאנשים שעבדו ב-CBS הוא היה בהונג קונג, והוא אמר, המתנה שלי, אחד מהכתבים בצוות של ה-CBS, של הצוות של ה-Bert Queen, של הכתב, הבעל של אמא של אליזה, היה בהונג קונג ואמר, המתנה שלי לחתונה זה טלוויזיה. ואיכשהו הודענו במכתב שאי אפשר להביא טלוויזיות, שזה לא... לא נוכל לעשות עם זה כלום, ש... אבל פתאום... כלומר, אז בקיבוץ לא היו טלוויזיות. קיבוץ אז לא היו טלוויזיות, ו... כן, אז... כמובן שבאותה תקופה שהתחתנו, היה נוהג בקיבוץ שאסור לקבל מתנות חשמליות ואלקטרוניות ששוויין מעל 30 לירות של שנת 66. כמובן שאנחנו, אליזה ואני, רצינו לעמוד בהחלטה הזאת, ואז לא הייתה טלוויזיה ביחיעם, זה היה דבר חדש באזור הזה בכלל, ופתאום לחתונה, כמו שאמרתי, הגיעה קופסה, טלוויזיה סוני 14 אינץ', שחור לבן כמובן, משהו חדש, משוכלל. וכמובן שאמרנו, רגע, מה... צריכים לתת את הטלוויזיה לקיבוץ, שכולם ייהנו, כולם ישתמשו, כולם יראו מה זה. ואז אנחנו נתנו את הטלוויזיה בלב שלם, בכלל בלי התלבטויות. בקיבוץ, ועדת חברים לא ידעה מה לעשות איתה, החליטו להציב אותה בחדר האוכל של אז, אז היה רק האגף האחד של חדר האוכל, החדש, ושמו את הטלוויזיה, הציבו אותה בפינה איפה שעומד הפסנתר, זאת אומרת בפינה מקבילה לאיפה שעומד הפסנתר היום, בדרך כלל, שהיום כבר אין פסנתר, והציבו אותה שם. כל ערב היו מסדרים בזווית, בחצי עיגול, כיסאות, כמו למופע, שורות, ואנשים היו מתיישבים וצופים בטלוויזיה. לא יודע מי זה היה הראשון שהיה מדליק, אבל בכל אופן ככה. וכיוון ש...
אנשים התחילו להתרחק, הכיסאות, אז היו כאלה שהיו, אני זוכר בפירוש את דברות רפי לוין, שהייתה לו משקפת טובה, והיו כמה משקפות, היו נעמדים מרחק בערך. כן. השיטה הייתה עובדת ככה, האנשים היו מסדרים כמו למופע את הכיסאות, כיסאות מחדר האוכל בחצי עיגול, שורות שורות, כמה שורות, אנשים היו באים, מתיישבים, שהיה דואג להדליק את הטלוויזיה, בעיקר בתחילה היה רק חדשות ועוד כמה תוכניות, אנשים היו יושבים וצופים, והיו חברים, כיוון שלא היה מספיק, חברים היו שעומדים רחוק, יותר רחוק, בערך מרחק 30 מטר, עם משקפות, וצופים במסך הקטן, להנעת כולם ולהנעתם כמובן. אחד מהאנשים שאני זוכר אותו בבירור היה רפי לוין, ועוד חברים שהסתכלו במשקפות, פשוט כל ערב, וצפו במכשיר הנהדר הזה, בפלאי הטכניקה. יותר מאוחר, אותה טלוויזיה נמסרה לוועדת בריאות, והיא שימשה חולים, אנשים חולים, היו חולים בבית, היו מביאים להם את הטלוויזיה, והיא שימשה אותם לשיפור מצבם, נקרא לזה.